איזהו גיבור הכובש את יצרו. המלחמה החזקה ביותר היא המלחמה של האדם עם היצר הרע שלו. בניגוד למלחמה רגילה שיש שני כוחות, לפעמים הצד הזה מנצח, לפעמים הצד השני מנצח, אבל הכוחות בדרך כלל שווים, יכולים להיות שווים. במלחמת היצר זה לא כך. מצד אחד עומד אדם, בשר ודם. מצד השני מלאך עליון. ואם אותו אדם מנצח את היצר, הוא באמת ראוי לתואר גיבור. אביר יעקב כותב בספרו מחשוף הלבן, שעיקר המספר של הקליפות 11. יש ארורים בפרשת כי תבוא בתוכחה. ארור מי שיעשה כך, ארור אשר לא יקים את דברי התורה. 11 ארורים יש. 11 סממני הקטורת. 11 אלופים של עשיו שכתובים בסוף הפרשה. לעומת זאת בקדושה 12 כוחות. כוח הקדושה צריך להיות יותר חזק בשביל לנצח. יש 12 שבטים שנלחמים עם עשיו, עם הסטרא אחרא. על פי זה אומר אביר יעקב, זה ההסבר שהפסוק הראשון פרשת וישלח, 11 מילים. לעומת זאת בפסוקים שבפרשת ויצא, שמדברים על פגישת יעקב עם המלאכים, כתוב שיעקב אמר מחנה אלוקים זה. זה בגימטריה 12. מה ההסבר בזה? יעקב אבינו ידע שבשביל להילחם עם עשיו הוא צריך 12 כוחות. לכן פחד מעשיו ולא רצה להילחם איתו. של יעקב היו אז רק 11 שבטים. בנימין עדיין לא נולד. אבל כשראה את המלאכים, שהיו 12, גימטריה שזה, הבין שהוא עצמו מצטרף למניין השבטים. וככה יש 12 כוחות למטה. כנגדם 12 כוחות למעלה. יעקב אבינו קרא למקום ההוא מחניים, כנגד שתי המחנות. ואז שלח מלאכים לעשיו, כמו שכתוב בתחילת הפרשה, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו. 11 מילים. רצה לרמז לעשיו שהוא יכול להילחם איתו, לא פוחד ממנו, כי לעשיו יש רק 11 כוחות, ולא יש 12 כוחות.